חי וראי, הרבנים המתוקים, האהובים, שהרב דימן דיבר על הרב מנחם מנדל, היה לי רגע שרציתי לברוח. אמרתי, וואי, מה אני עושה פה, כזה קדוש עליון, איך אני יכול לשבת בכלל בהילולה שלו? אחר כך אמרתי, הפוך, יישב פה עוד. איזו זכות להיות בהילולה, הרב. הקדמה הקצרה שעשית, וואי, אני כולי בהתרגשות גדולה, בשמחה גדולה, בזכות עצומה, עצומה, איזה זכות, אנחנו נחשוב על זה, אנחנו נמצאים פה בהילולה של צדיק כזה גדול, של איש קודש כזה גדול. והזכירה הרב דיבמן את הנס היום הדקגרים, שזה פלא עצום. רק להזכיר, לספר לכם, שמי שהיה מפקד העיר בשנת תש"ח, קראו לו מאיר מבר, יהודי חילוני. אומר לי, שאלתי אותו כמה פעמים, תגיד לי, איך זה קרה? מה קרה? למה זה קרה? הוא אמר לי, דע לך, מי אותו יום שזה קרה? מאלף יאו, ועד היום. עד היום, כשהוא דיבר איתי, זה לפני 20 שנה. משהו כמו 50 שנה. הוא אומר, 50 שנה, אין יום שאני לא שואל את עצמי, איך זה קרה? איך זה קרה הדבר הזה? למה הם ברחו? איך? אין לי תשובה. חככתי, שאלתי, חקרתי, הוא היה אדם חכם. אמר לי, לא, אין לי תשובה, לא מבין. אמרתי לו, זה מה זה, פסוקים מפורשים, מה זה? ואמרתי את כל העם אשר תבוא בקרבם, ואמר מי אומה גדולה. עדי שם דם. עדי. ואמר מי אומה גדולה, עדי שם דם. קרוב. ואמר, ממש, הקדוש ברוך הוא מביא להם פחד עצום בנפש. זה לא יאומן, תבינו, יש שם מסגדים שהם השאירו אותם ריקים. מסגדים, חנויות, מלאות כל טוב, בתים, כרמים, זיתים, מה שכתוב? הכל, כיפשו אותו. לימים קצת חקרתי להבין מה קרה, אז כמו שאמר הרב ליבמן, באותו חודש, דיינו חודש ניסן, לא אייר, ניסן, חודש ניסן, אותה שנה, היה אותו דבר בכל הארץ. ערבים ברחו מכל מקומות, מחיפה למשל. בחיפה, שתבינו, ראש העיר היהודי שהיה בחיפה, שלח אנשים עם רמקולים לערבים, בבקשה, אל תברחו. נעשה פה דו-קיום. ביחד, נחיה יחד. בני אברהם אבינו, ביחד, בוא. הערבים לא שמעו לו. עלו על אוניות, ברחו, הראשון כמובן ברח המפקד, להביא תגבורת, הוא, כן? הוא יצא להביא תגבורת, כולם הבינו מה הכוונה להביא תגבורת, אחריו כל ערביי צפת חיפה ברחו ללבנון. אותו דבר היה בירושלים. ירושלים זה בכלל היה פלא גדול. איך השתחררה ירושלים? אותו סיפור, זה פלא, גאונות של ערבים, חבל על הזמן, הגאונות של ערבים זה משהו מופלי. אתם יודעים, אתם מספרים על דיר יסין. דיר יסין הלא היא... גבעת שאול. בין ארנוף לגבעת שאול, איפה שהיום רמי לוי. שם... זה דיר יסין. והיה שערי ירושלים. הגר"א כותב, הקליפה נאחזת בשערי ירושלים. כולם חושבים שערי אופניים משער יפו. אני, עלה לי בדעתי, אולי שערי אופניים זה באו לועד, מה שקוראים, שער הגיא. כן? שם הייתה מלחמה נואשת. לא יכלו להביא אוכל לירושלים. כל מי שנכנס לשער הגיא, כולכם מכירים את התמונות של ה... שער הגיא. אה? זה שער הגיא. שער הגיא זה תחנת הדלק שהוא כניסה לעליות לירושלים. יש שם תחנת דלק? מצד ימין, מצד שמאל, אתה רואה שם נגמשים שרופים, נכון? זה זיכרון למה שהיה אז, זה חלק ממה שהיה. כל אלה שעלו לירושלים, היו יורים עליהם מההרים,
והיו אנשים במסירות נפש, נוסעים עם נגמש בדרך לירושלים, להביא לחם, להביא אוכל, בידיעה שחלקם לא מגיעים הביתה. זה היה הדרך. אנשים עלו על שיירות בדרך לירושלים להביא אוכל לאחים שלהם החרדים בדרך כלל, מתוך ידיעה שחלק אפילו לא יבואו לקבורה. למה? היו פראי אדם. פראי אדם היו שם בערים ערבים, בשערי העיר, לא יכולו להיכנס. היו יורים עליהם, זה, חוסמים את הדרך, זה כביש, זה שביל צר. כן? זה מקום לא, לא פשוט. שביל ממש זה. בנס, בטעות, כך אומרים, בטעות. בטעות, איזה יהודי אחד, עבד אל קדר אל-חוסייני, הוא היה המפקד שלהם, הרגו אותו בסוף אדר ב', כמו השנה זה היה, והם הרגישו שברגע שהורגים אותו, נגמר הסוף, זהו, נגמר העניין. קברו אותו ביום שישי, ערב ראש חודש, ניסן, בקבורה שלו כל הגברים הערבים הלכו לקבורה של המלך. השאירו את האנשים ואת הילדים בשערי ירושלים, בא היהודים, כתפו אותם כמו שכותפים פרחים. באותה שעה יצאה הקליפה משערי ירושלים. זה יום שישי. באותו יום שחררו את דיר יאסין, מה שנקרא גבעת שאול הרנוף. באותו יום שחרורה, כל זה היה פלא. מה אתם מטומטמים? עוזבים כל העמדות שלכם, בשביל מה? זה הקדוש ברוך הוא מבלבל להם את השכל. יש תיאור, כתוב בספרים, יש לזה הרבה מקורות, שהוא לא, הוא לא עושה תירוץ, הוא עושה יותר קושיה. יש, ראו החלטות של הליגה הערבית, שכותבים לכל הערבי ארץ ישראל, אנחנו מודיעים לכם, כדאי לכם לעזוב את הארץ. למה? כי אנחנו באים עכשיו לתתת את כל הארץ, את כל היהודים לים, שלא נתתת אתכם בטעות, אז זהו, תעזבו את חיפה ואת טבריה ואת צפת וזה, תבואו לצור צידון, אנחנו נלחם ותחזרו אחר כך הביתה. זה הטיפשות בהתגלמותה. זה אפילו טיפשות, זה מילה מעודנת, אני חושב. זה הזיה בהתגלמותה. יש לך חיילים בחזית, אתה אומר לו, תחזרו הביתה, נביא חיילים. אין שום, זה טמטום לגמרי, אבל זה מה ש... זה היה, זה לא... מי שמחפש לראות ניסים בימינו בעולם הזה, זה הניסים בימינו בעולם הזה. אותו דבר היה בתל אביב, כל האזור של צפון תל אביב. איך כבשו את צפון תל אביב? ככה כבשו, טיפול עליהם מטה בפחד. ככה, זה היה נס אדיר. וזה מתחיל ממסירות נפש. אני שמעתי מה שיספר הרב ליבמן עכשיו על רב נחם מדל ויטפסק. זה מבהיל, הוא כותב הרי. הוא כותב בספרו, שזה, שכשיהודי מגיע לארץ ישראל, יש לו בחינת עיבור וינקות וגדילה וכל התהליך שכמו תינוק. לכן רבי זרע שם 100 תעניות לשכוח את תורת חוץ לארץ, כאילו נולד מחדש. ולציון יאמר איש ואיש יולד בה. אדם בא לארץ ישראל דבר שהחוש מידו. הוא מגיע לפה, הוא מאבד הכל. את הממון שלו הוא מאבד. את התורה שלו הוא מאבד. הכל הוא מאבד. את הכבוד שלו הוא מאבד. תשאלו אדם עלה מחוץ לארץ ארץ ישראל. הייתי בצרפת עכשיו לפני פסח. הוא לימן עבר לארץ ישראל. אנחנו באים לארץ ישראל, נופלים בדתנו. הילדים שהיו ירי שמיים, לומדים דף יומי, מתפקרים. אמרתי להם, זה כתוב, מה אתה, אתה לא חדשים, זה כתוב על אברהם אבינו. הפסוק הראשון בלך לך, למה הקדוש ברוך הוא מברך אותו ושכה לגוי גדול, וברכך, וגדל השמך, יהיה ברכה? כיוון שהדרך ממעטת את הילדים, את הממון ואת השם. אתה עולה לארץ ישראל, יהיה לך בעיה עם הילדים. עולה לארץ ישראל, יהיה לך רעב,
ממון, פרנסה. אתה עולה לארץ ישראל, תהיה מזוזל, היית מכובד, תהיה מזוזל. היית יושב במזרח, תשב עכשיו ליד הכניסה. אומר הקדוש ברוך הוא, ככה תהיה ההתחלה. אבל אחר כך, אחרי הרעב, ואברהם כבד מאוד במקנה בכסף ובזהב. אחר כך, במקום סדום, תהיה לך נשיא אלוקים אתה בתוכנו. אחר כך זה מתהפך. אבל מי שראה את זה, מי שראה את כל התהליך, מתחילתו ועד סופו, כמו רבי עקיבא, היה רב מנחם מדן ויטבסק. יש פסוק, אל תשכחו אותו, משלי. אומר שלמה המלך, אני אומר את הפסוק, תחזרו אחריי. תזכרו אותו בראש. באין חזון, יפרע עם, ושומר תורה, אשריו. עוד פעם, תחזרו, כל הפסוק. באין חזון, יפרע עם, ושומר תורה, אשריו. עוד פעם, באין חזון, ושומר תורה, אשריו. מה זה באין חזון, יפרע עם? אם יש חזון, יש לך יעד, אז כולם מגויסים למטרה. אבל אם אין יעד, כל אחד הולך תחת גפנו ותחת תאנתו. הם מתפזרים, העם מתפרע. פרא, אז מה אתה אומר, מה? הוא אומר, צריך להיות אדם כמו רבי עקיבא. שרואה את הילדים משחקים ברחובותיה, עכשיו כולם מגויסים לשם. אבל אתה אמר, ויש שואלים עכשיו. נכון? בעיני בשר אתה רואה שואלים, אבל בעיני חזון אתה רואה את ירושלים בנויה. כל כוחותינו מגויסים, גם זה ייקח 2,000 שנה. רבי נחמן מנדל, הוא מגיע לפה, מה הם רואים? שואלים? גרועים משואלים. היה אחד ממנהיגי תנועת העבודה הסוציאליסטית, ברל כצנלסון שמו, חי פה לפני 90 שנה. הוא אומר, הנאצים הפלסטינים ריכזו בתוכם את האנטישמיות הזואולוגית של עמי אירופה עם הרצחנות של הערבים. זה המילים שלו, הודפס בעיתון דבר. 1 במאי 1936, היום אנחנו? 2 במאי. למניינם, זה חג הפועלים היה אז. בחג הפועלים, הוא עומד על הבמה ואומר, תגדילו לכם. איתם הוא חי, רבי נחמן מנדל. עם האלה, עם הפראי האדם האלה. שברל קורא להם הנאצים הפלסטינים. שריכזו בתוכם את האנטישמיות של עמי אירופה, האנטישמיות הזואולוגית של עמי אירופה, עם הרצחנות של בני המזרח. תאוות הפגיון של בני המזרח. לא יאומן. היום היועץ המשפטי יהיה מעמיד לדין. אבל רבי נחם לא בא לפה בצער, בא לפה בשמחה. עם חזון. למה? תקשיבו טוב, תחזיקו טוב בכיסא, שלא תיפלו לי עכשיו. כי הוא היה חכם עדיף מנביא. שומר תורה אשריו. מה פירוש שומר תורה אשריו? מה אומר לנו שלמה המלך? אם אין חזון, ייפרע עם. אבל מה נעשה שאין לנו נביאים? יש לנו את רבי נחמן מנדל, שומר תורה, והוא יודע מה יהיה, והוא עומד פה ורואה את הילדים משחקים בחובותיה, והוא עומד פה ורואה את ישיבת פרי הארץ, והוא עומד פה ורואה את יהודה ושומרון, והוא עומד פה ורואה את ירושלים ואת חברון ואת בית לחם ואת כל הישיבות, והוא עומד פה ורואה אתכם שאתם תהיו ברי ראשי ישיבות. אמן.
לא שמעתי. אמן. הוא עומד פה ורואה אתכם תלמידי חכמים. אמן. הוא עומד שמה, עם כל השואלים, עם כל פראי האדם, ורואה אתכם מסיימים מסכת ועוד מסכת. אמן. מסיימים שש משניות. אמן. לומדים את כל 24 ספרי נבואה. אמן. מלמדים תורה לרבים, עולים בקדושה, עולים בטהרה, עולים בשמחה, עולים ביישוב הארץ, עולים באהבת ישראל, עולים במעלות העולות ארבע את השם. אז היה לו כוח, היה לו שמחה, היה לו התלהבות, סחף אחריו מאות יהודים שלו לארץ ישראל. בוא נראה היום שיש לנו בוינג, ויש לנו סל קליטה. מי מאיתנו מסוגל להביא מאות אנשים לארץ ישראל? נו, מי פה? מי קם? הולך להביא, כמה עלו איתו? מעל 300. שעושה חשבון שהיום זה להביא 500,000. באחוזים של היהודים. הרב, הרב, בלי אחוזים, מה תעשה? בוא נעשה קולות. 300! מי רוצה להביא 300 יהודים לארץ ישראל? אני. 300,000. אה, גדלת. נעשה מכרז. 300 יהודים! להרים יד! עוד! שתי ידיים! אהוב! תביא 300, נראה אותך. אומר לך הרב, מה אתה מדבר איתי? תעשה אחוזים, נראה אותך מהאחוזים. 300,000. איזה 300,000, אחי? כמה יהודים חיו אז בארץ ישראל? כמה אלפים. אז זה היה עשירית מהיישוב, נכון? משהו כזה. 10% או 5%, כמה? משהו כזה. 10%, כמה זה 10% היום מעם ישראל? היהודים... נכון לעכשיו, מספר היהודים בארץ ישראל לפי הלמ"ס 7.2 7.2 מיליון, משהו כזה. אז כמה זה 10%? אם נגיד היה 5%, 300,000 אומר לנו. נו נו, מי מביא 300,000 יהודים? אנחנו! תגידו לרב, אתה באמת, אל תהיה דמיוני. אל תעוף, אל תרחף, אין סיכוי, זה לא מעשי, תהיה ריאלי. היו כאלה שאמרו ככה למשה. כשמשה אמר, הולך להוציא את בני ישראל ממצרים, אמרו לו, אחי, תהיה מקורקע, תהיה ריאלי. לא היה. עבד שיצא ממצרים, תוך להוציא 600,000 ממצרים, אתה משוגע? אתה משוגע? אין סיכוי! אני זוכר, אספר לכם, כשהייתי חייל, בטירונות, הייתי בסיני. ויום אחד הייתי על גדות ים סוף. על יד הים, על החוף. אני מסתכל על הים, ואני אומר לעצמי, איך פותחים אותו? איך פותחים פה את הים? זה נשמע, זה נשמע הזיה. אתה רואה את הים, אתה רואה אותו מול העיניים, כאילו לא בדיבור. מול העיניים, הנה ים סוף. לא יודע אם פה הוא עבר ליד מקום אחר, אני אגיד פה, איך קוראים אותו לשתיים? אני מתאר לעצמי שמשה רבנו עומד ליד הים, אומר, אני קורא לכם את הים. יש אנשים שאומרים, תזמינו דחוף רופא פה, הוא השתבשה עליו דעתו. השתבשה עליו דעתו, מה זה השיגרון הזה? מי זה, יש בן אדם יכול לקרוא הים סוף? אין דבר כזה. מה זה הזיה הזאתי? אמרתי לכם שהוא משוגע, המשה הזה. משוגע! אם אדם הולך לקרוא את ים סוף, הוא באמת משוגע. אבל אם השם רוצה לקרוא את ים סוף, זה ככה בשבילו, נכון? בשביל השם לקרוא את ים סוף זה בעיה? הוא ברא את היקום, ברא מיליארדים של גלקסיות.
מה זה בשבילו? מה זה? כדור הארץ זה כלום, אבק בשבילו. הכל! מה זה לקרוא את ים סוף? כלום! הכי כלום שבעולם. בשבילנו זה הכי אין סוף שבעולם. בשבילו זה הכי כלום שבעולם. אז מה השאלה עכשיו? שתבינו מה זה גדולת רבי נחמן מנדל. מה זה גדולת רבי עקיבא. מה זה גדולת רבי חייא. מה זה גדולת הרמב״ם. מה גדולת הצדיקים. שדבר השם בתוכם. משה אומר, מי אני? אנחנו מה? מה זה? מה? אני עושה את עצמי. אני? הוא! מי הקים את המדינה? הוא! מי גירש פה את הערבים? הוא! מי אלה יהודים לארץ? מי? הוא! מי מיישב את יהודה ושומרון? הוא! מי הקים את ישיבת פרי הארץ? מי ברא אתכם? ברור שהוא. הוא ברא אתכם דרך כלים. הוא מלמד אתכם דרך הרבנים. הוא מעלה את היהודים. הוא מעלה את היהודים. דרך רבי מנחם מנדל. הוא פותח את השערים. מה זה אלוקי אברהם? אלוקים מביא לעולם גאולה דרך אברהם. אלוקי אברהם, האלוקים, האל הגדול, הגיבור והנורא, שפועל באמצעות אברהם, שפועל באמצעות יצחק, שם פועל באמצעות יעקב, יהי רצון שיפעל דרככם, שיפעל דרככם, שהקדוש יתגלה בעולם דרככם, יתקיים בכם, כי שם השם נקרא, ו? ירו ממך. ויברחו, כמו שהם ברחו בצפת. בלי זה לא היו בורחים. מי שחושב שבלי זה היו בורחים, אינו אלא טועה. הם ברחו כמו משוגעים. אני גר בבית שאחד מהם ברח. לא יודע איך קוראים לו. אני אבל נהנה מ... אבו מאזן. כן. בבית שלהם, אני גר שם. הבוקר, ישנתי שם הלילה. במקום שהוא ברח. מישהו ברח, מה קרה לו? איזה בית יפה, איזה נוף. רבי שמעון רואים, רואים את רבי שמעון מהחלון. ממש בית יפה, תאמיני לי, בית יפה. יפה מאוד אפילו. לידי יש חן ענק, ליד זה יש עוד את המלון רימונים, בכלל, יש מולי מסגד. יש חנויות. ברחו! אשכרה ברחו. למה? כי שם השם יקרא עליך. אתם יודעים מה הפלא הגדול? הכי גדול. בעיניי הכי גדול שהיה. סיפר לי מעבר, שאלתי אותו, תחנתי לו. בוא תגיד לי, באו אליך הבריטים 3 שבועות קודם, בזיין ניסן. אמרו לך, תקשיב, מאיר, אנחנו עוזבים היום את צפת. מה ערב? לא יישאר חייל בריטי אחד בצפת. משאירים את כל העמדות, את כל הנשק, כל מה שיש, כל מה שמחובר לא לוקחים. קיבלנו פקודה להעביר את זה לערבים. את כל הזה. הערבים פה, אני אומר לך, פחות משעה, אונסים פה את כל האנשים, שוחטים את כל הילדים, תולים אתכם מהרגליים, שרופים אתכם באש. כמו שהיה בתרפת. מטורפים. ועוד לא תיארתי 1/0 מה שהם עשו בתרפת. אומר לו, אני מציע לך, תעזבו את צפת. אני לא נעים לי. אני העברתי את זה לערבים. את המצודה, את המבצר, את הזה. תעזבו, תלכו לתל אביב. אומר לו, משוגע, אנחנו לא עוזבים מפה. אבל תשמע, אתה צעיר, שאל את המבוגרים.
סיפר לי מהר מעבר, אספתי את כל תושבי צפת. כלומר, ואתם תקשיבו, כך וכך. עוד כמה שעות, הבריטים עוזבים. לנו אין נשק, לערבים יש נשק. אנחנו למטה, הם על הגבעה, על המצודה. אנחנו מעט, הם הרבה. מה אתם אומרים? נעזוב, נלך לתל אביב, ונשאר פה. אמרו לו, נשארים פה. אמרתי לו, מאיר, תמחל לי שאני אגיד לך מה אני חושב, ואני מוכל לך, תגיד. אמרתי לו, אתה משוגע, אתה חסר אחריות. איך החלטת להישאר פה? איך לקחת סיכון על הגב שלך? אלפים, 1,600 יהודים, אנשים, נשים וטף, שחטו אותם תוך שעה, אתה? ידע איך עשית את זה? ככה תקפתי אותו. אמר לי, תראה, לא היינו בטוחים שהם יעבדו, מה זה לא היו בטוחים? היה פה, הם העמידו לך שורת מסעיות ברחוב. הבריטים העמידו כבר שורת, היו בטוחים שהיהודים יעזבו. הזמינו כבר את המסעיות, שילמו להם את זה. אמרתי לו, התירוץ שלך לא מחזיק מים. התחיל לחשוב, תתתי תירוץ מפה, תירוץ משם. אמרתי לו, אחי, אותי לא שכנעת. לא יודע איך שכנעת את השבט שפת. ראה שיש לו עסק עם יהודי עקשן. נראה אותו ככה. עוצם רגע את העיניים. אני רואה שהוא חושב. ואז הוא אומר לי, אותה תשובה אמיתית, על זה שזה אני פה. הוא אומר לי, את האמת, לא הייתה לאף אחד מאיתנו שאלה. כל מה שמתרץ לך, אני מתרץ לך עכשיו, תירוצים אחר מעשה. ברגע האמת, כולנו היינו בטוחים שצריכים להישאר פה ולברוח. ואני אומר לכם, זה לא החלטה שלהם בכלל. זה הוא החליט. והם שמעו. הוא החליט והיהודים שמעו, הוא החליט והערבים שמעו. וכל אחד עשה מה שצריך לעשות. והוא החליט, ושומר תורה אשריו. ורב מנחם מנדלק עשה, מנדלק עשה. כי אם אין נביאים, יש שומר תורה. ואם אין חזון, צריכים שומר תורה, שהוא יודע מה החזון. יודע מה הדבר השם ומה הרצון השם. וכשהוא יודע מה רצון השם, אשרו, ואשרה כל מי שדבק פה. ואשריכם אתם, תלמידי ישיבת פרי הארץ המתוקים, אהובים, תמשיכו לדבוק בצדיקים. כי זה מי שיודע להגיד את החזון, את היעד. אנחנו שנת 74 למדינה. מה שהיה לפני 74 שנה, אמר לי הרב ליאור, אומר, אנחנו למדנו במרכז אחרי השואה פחות מ10 אברכים. זה אומר, ישיבת מרכז, הישיבה המרכזית העולמית. פחות מ10. היום יש בארץ למעלה מ1,000 ישיבות. חזון! היה לרב נריה, היה לו חזון. הרב כהנמן, הרב ידע צדקה. היה להם חזון. מה זה חזון? זה שומר תורה, אני יודע מה צריך להיות, אז הוא עובד על זה. אוקיי, כל הכבוד להם, מחיאות כפיים לכל הרבנים הצדיקים. אבל, מה החזון היום? מה יהיה בעוד 74 שנים? אל תגידו לי מה שירד מן השמיים. מה אתם תעשו שיהיה בעוד 74 שנים? מה אתם עושים היום? שבעוד 74 שנים יוכלו לוחה כפיים. מיישבים את הארץ. איך? אל תגידו דברים גדולים. מה אתה עושה עכשיו בבוקר?
או! מפיצים יהדות. מה? מפיצים יהדות. עוד. מה? איך? מה? אהבת ישראל. אהבת ישראל. פתוח שערים. איך אנחנו זוכים, אחרי מאות שנים, לזכור את הפלא הגדול שהוא עשה. שעשה אור החיים הקדוש. שעשה רב חיים מול אפיה, פה. בטבריה. שעשה שדה חמד בחברון. שעשו הצדיקים הגדולים בירושלים. בצפת. הרב אלפנדרי. עד למעלה בקודש, על האריזה, על יוסף קארו. הרמב״ם, פה. אשרנו. אנחנו פה בשביל ללמוד מהם איך לזכות להיות כלי ראוי שעלייך יזרח השם וכבודו עלייך יראה. אחי היקרים, אנחנו צריכים להמשיך בדרכנו. אנחנו אוהבים אתכם אהבת עולם. ובזכות אבא עליו השלום, זכות כל הצדיקים, זכות הסבא, זכות כל אבותיי ורבותיי, זכות הרב ציודה, זכות הרב הרואה, הרב קוק. זכותם תשפיע עליכם ברכה, תורה, קדושה, שמחה, אהבת ישראל, מתיקות, נחת, תורה, הרבה תורה, הרבה קדושה, הרבה שמחה, הרבה אהבה, הרבה טוב. יתקיים בכם, ועלייך יזרח אדוני וכבודו עלייך יראה, אמן ואמן.